חי ורעי, הנה אנחנו נמצאים ככה סמוך לפרשת ויצא יעקב. אחד הדברים הכי גדולים שיש כאן בעולם הזה, רבותיי, שבלעדיו אין עולם, זו מידת האמת. אדם שחי בשקר או משקר או אוהב לשקר או זה הדרך שלו. אני אומר לך, תשמע, היום אם אתה לא משקר, אתה לא יכול להרוויח, אחי. אתם מכירים את אלה? אם אתה לא אוכל חזיר, אתה לא יכול להרגיש טוב. מה זה התירוצים האלה? רבותיי, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. ואדוני אלוהים, אמת, לא ינום ולא ישן. תדעו לכם, רבותיי, שם הקדוש ברוך הוא חותמו אמת. ותשלך אמת ארצה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא השליך את האמת ארצה. אומר אדמור מקוצק, נו, אז מה חסר? האמת על הארץ, קח אותה. אומר אדמור מקוצק, אף אחד לא מוכן להתכופף בשביל האמת. בשביל האמת צריך להתכופף, צריך לוותר. אז זה... מי יוותר? אז למה שאני יוותר? אז זה שקר לבן. אני מת על המילה הזאת. כאילו יש שוקולד שחור, שוקולד לבן, יש גם שקר לבן. לא הבנתי עד היום מה המושג הזה שקר לבן, אם זה שקר זה שקר, אבל כנראה שצבעו אותו בלבן, גם לבן הארמי נקרא לבן, והוא היה שקר, כנראה זה היה שקר לבן. איזה חידוש עכשיו בזכותכם, שקר לבן, השקר של לבן הוא היה לבן, אבל זה היה האבא של הרמאים, אבל הוא עטף אותו תמיד בלבן. אבל שתדעו דבר אחד, השקרן לעולם לא ירוויח, השקרן לעולם יצא מופסד. אם לא תגלה שקרו היום, סוף אמת לצאת לאור. תדעו לכם, שקר, הגמרא אומרת, מסכת שבת, קושתה כאה, שקרה לכאה. מה זה? הרי אמת, יש לה עמידה. שפת אמת, תיקון לעד. שפת אמת, תיקון לעד. אם יש דיבור אמת, הוא ייקון לעד. אמת, תמשיך תמיד. תראו את התורה שלנו. דורות, דורות, רודפים, רומסים, נסים להכחיש אותנו, להכחיד אותנו, להעביר אותנו על דתנו. רבותי, התורה דוהרת קדימה, כל האומות נמחקו ואנחנו פה. והלפיד ועשן ומדורות, ואל תשאל, והגיע האור והגיע, אני יודע איך קוראים לו, ליברמן, ליברמן, מי שאתה רוצה? הביתה, כולם בחוץ. התורה תמשיך לדהור קדימה. מרץ הלכו הביתה, זה הלך הביתה, נמחקים כמו לא יודע מה, לא נשאר מהם כלום. ואנחנו קמנו ונתעודד. למה? אנחנו הולכים עם האמת שלנו עד הסוף, כי כל יהודי יודע מה, הוא מוכן למסור את נפשו בשבילה, כי הוא יודע שזו האמת. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אם תלך עם האמת אתה תרוויח. תשקר זה לא יעמוד. אמת קושתא קאה. האמת עומדת. אמת שלוש אותיות. א', אות ראשונה, של האותיות, מ' אות אמצעית, ת' אות אחרונה. אמת, יש לה לכל אות שני רגליים, יציבות. א', שני רגליים. מ' אות, יש לה רגל רחבה גדולה, ישר. ת', שני רגליים. שקר, שין, רגל אחת. קוף, רגל אחת. רש, רגל אחת. ועוד תראו שאין שקר יותר מהמילה שקר. שין, קוף, רש. מה הסדר האמיתי? קוף, רש, שין. בתוך השקר, זה שקר הכי גדול. איך הסדר? קוף, רש, קוף זה 100, רש זה 200, שין 300, תף 400. אז זה הוא בעצמו שקר. קושתה לק, קושתה קאה, שקרה לקאה. לשקר אין עמידה. לשקר? זה לא יתרום לאדם שום דבר בחיים שלו. הרי האמת יתגלה ובסוף הוא יתבזה. אדם שחי כאן בעולם הזה בשקר ומנסה למרוח את עצמו, לא, תראה, תורה זה לא אמת, זה רבנים, זה סיפורים, הלו. יום אחד, אני צריך לעמוד לפני המלך הגדול והנורא. הוא יגיד לך, שלום בני. וואו, וואו, אכלנו את האש אלוקים. דתיים צדקו. שלום, שלום. אין שלום לרשעים, אמר השם. תגיד לי, איפה היית ומה עשית? שיקרת את עצמך כל החיים, אבל בסוף אתה תעמוד מול האמת. הרי אתה יכול לשקר בני האדם. זה רק משל, כן, זה לא אמיתי. אומרים שבדרך משל, אומרים שהבת היענה טומנת את ראשה בחול. זה לא נכון. היא לא כזו מטומטמת. יש אנשים מטומטמים, לא בת יענה, לא מטומטמת. בעלי חיים אליהם טמטום. השם שתל להם אינסטינקטים מדויקים. אומרים שבת יענה רואה ציידים, מכניסה את הראש בחול. זה רק משל, כי בגלל שכשהיא אוכלת, היא נראית כאילו הראש שלה בתוך החול. אבל זה לא.
היא רואה צעדים בבורחת יפה מאוד, יש לה ריצה, או 60 כמה שהיא רצה, חבל לך על הזמן, ביתה מבת יענה, יכול להרוג בן אדם, רק שתדעו. אז בת יענה היא לא כזו, אבל אומרים בדרך משל, בת יענה רואה צעדים, תומנת את ראשה בחול. יש שקר יותר גדול מזה? תגידו לי. האם באמת מי שיתמול את החול שירה צעדים, את הראש בחול שירה צעדים, אז הצעדים יגידו, וואה, איפה הוא? יגידו, יופי, צ'ק, אכלת את זה, אנחנו מגיעים אליך. אנחנו בדרך לעוד לקוח מרוצה. שוגע! אל מי אתה עובד? מה אתה בורח מהקדוש ברוך הוא? מהקדוש ברוך אפשר לברוח? יונה הנביא ניסה לברוח. אפשר לברוח מהשם? ממך אברח אליך. הבריחה הכי נכונה זה לברוח לתוך הידיים של השם. זו בריחה. לשקר? שלושה כתות. יש, אומרים חז"ל, שאינן מקבלות פני שכינה. כת שקרנים, כת חנפים וכת מספרי לשון הרע. חנפים שקרנים, מספרי לשון הרע. ראשי תיבות שלהם חשמל, חנפים שקרנים, ספרי לשון הרע וליצנים. ארבע, כתות לא בקדוש לשכינה. שימו לב, הבסיס של כל אלה, כל ארבע, הוא בסיס אחד שהשם שונא אותם. כת חנפים, לפניו, לא לפניו חנף יבוא, לך הביתה. שקרנים, דובר שקרים ליקוד לנגד עיניי. מספר לשון הרע, מלושני בסתר רעהו אותו עצמית. וכת לליצנים, אם לליצי, איך כתוב שמה? לא זוכר את הפסוק של גמרא הביאה, לא משנה. ארבע כתות. שימו לב, כל הארבע האלה, הבסיס שלהם, שקר. שקרנים, ודאי זה שקר. שקרנים, חנפים. מה זה חנף? מה זה חנף? הוא מתחנף. הוא עומד עכשיו באיזה עצרת, הוא בן אדם מצוין, איזה בחור טוב, בלב שלו אומר, ימח שמו ויאבד זכרו. אבל הוא מחנף לעולם, מה הוא צריך ממנו טובות? ומלקק לו איזה בחור טוב, השם ישמור אותי ממנו, ישמור אותו, ישמור אותי ממנו, ושהשם ישמור אותו אצלו, שיקח אותו אליו, וכן על זה הדרך. הוא בתוך הלב שלו שונא אותו, אבל הוא אומר את זה בשביל ללקק לו, שהוא יקבל ממנו טובות הנאה אחר כך. זה חנף, זה שקרן, הוא בכלל לא אוהב אותו, מה אתה משקר? תגיד בפרצוף, אני לא אוהב אותו. אל תגיד שלא תבזה אותו, אבל לפחות סתום את הפה שלך, אל תדבר. זה חנף. שקרן כמובן, מספר לשון הרע מה זה? אין שקר יותר מספר לשון הרע. למה אתה מספר לשון הרע? בוא נשאל את עצמנו, למה אדם מספר לשון הרע? אתם יודעים למה? לא באמת שמעניין אותך מה השני עשה. אתה רוצה להקטין אותו בשביל שאתה תהיה גבוה. תגיד לי רבותיי, אם אני אקח מישהו ואני אקטין אותו, אני נהיה גבוה? כן או לא? אם אני עכשיו עומד על כיסא, אני נהיה יותר גבוה ממך? אם אני לוקח אותך ומקטין אותך, מוריד אותך מדרגה ואני עומד נשאר על המדרגה שלי, אני נעשיתי גבוה? כשאדם מקטין את החבר שלו, לא עושה אותך גבוה. זה עושה אותך אפס. אתה שקרן, אתה עושה את כל זה כדי להקטין את ההוא, שחשבו שאתה גדול. אני למשל, במילים אחרות, הוא לא יגיד את זה. במילים אחרות, איך הוא לא מתבייש? במילים אחרות הוא אומר, אני לא הייתי עושה דבר כזה בחיים שלי, אני צדיק. אתה צדיקת. אתה שקרן. ליצנים? זה גם, כל הבסיס של ליצנות זה שקר. מה זה ליצנות? עכשיו, אני לא יודע מה זה ליצנות. אני חושב שמישהו מספר בדיחה זה ליצנות. ממש לא. ליצנות, רבותיי, זה לקחת דבר מהתורה, ולעשות ממנו צחוק. לקחת פסוק ולעשות ממנו צחוק. עשאוני בניך ככינור שמנגנים בו ליצים. אנשים לוקחים למשל את שיר השירים. כל השירים קודש. שיר השירים קודש קודשים. למה? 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 מה המיוחד בשיר השירים? איך? איך? למה הוא נהיה קודש קודשים? מה? כל השירים רק קודש והוא קודש קודשים, כן. אתם יודעים למה? כי זה השיר היחידי שאי אפשר ללמוד בפשט. כי כל הפשט שלו זה כביכול אהבה בין איש לאישה. רבותיי, אנחנו בתורה שרים שירי אגבים? מותר לשמוע שירים, אני אוהב אותך, אני מת עלייך, עיניים שלך. תגיד לי, מה אתה מפגר? זה אסור. שירי אגבים זה דבר חמור מאוד, מי ששומע את השירים האלו עושה איסור. איך שלמה המלך? ישקר עם ישיקות פירו, כי טובים דודיך מיין, לריח שמניך טובים שמן תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. בוא נדע, זה של דתיים השיר הזה, אחי? של דתי? לא, זה של קדושים. אומר בפרקי דרבי עקיבא, באותיות דרבי עקיבא. רבי עקיבא כל ליל שבת היה יושב וקורא את כל שיר השירים והיו זולגות עיניו דמעות והיה בוכה בחיות נוראות. למה? שהיה מבין את הסודות הקדושים שיש בשיר השירים. למה הוא נקרא קודש קודשים? כי זה שיר השירים שאי אפשר ללמוד בפשט. כולו סוד. כולו סוד.
וכל האהבה המדוברת שם זה אהבה לא בין איש לאישה, אלא בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. עם ישראל כביכול זה האישה, ודודי, מה שמוזכר שם זה הבורא, וכל מה שמוזכר שם זה וואו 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 איזה סודות, פילי פלאות. אז בא אדם עושה מזה ליצנות. ראית? זה ליצנות. אז מה זה שקר? הוא לוקח דבר רציני, והופך אותו ללא רציני. זה ליצנות. זה גם שקר. זאת אומרת, רבותיי, הבסיס הכי גרוע של כל העולם הזה, יסודו, שקר. אדם יחיה בשקר ובצרות. רבותיי, כל אדם שלא מחפש לגלות למה הוא חי כאן, הוא מעלים את העיניים שלו. למה הוא חי כאן? למה הוא נולד? למה הוא מת בסוף? ולמה הוא צריך להביא ילדים ולגרום להם את אותו סבל שהוא עבר? להיוולד, לעבור את כל המאמורות והצרות של העולם הזה, כמו שאומר דוד המלך, אם יש נותן בהם 70 שנה, ואם גבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן. הרוב של החיים זה צרות. כי גז חיש ונעוף, ולא מספיק גם החיים עפים ברגע. אז את זה אתה רוצה להביא ילד בשביל להנחיל אותו גם את הצרות האלה? לא מספיק, אתה אכלת אותה, תביא עוד אחד שיוכל אותו. על מה ולמה? חיית בשקר? אתה מעלים מעצמך את האמת? למה אתה נמצא פה? רבותיי, זה אמור לתת לבן אדם לבכות. מה שאני אומר עכשיו, זה אמור לתת לנו לבכות, לפחות לי, זה גורם לבכות. בואי נע, מה אני עושה פה? מי הביא אותי לכאן? איזו בושה תשיג אותי חלילה ליום הדין להיפגש עם האבא שלי בסוף השליחות כשלא קיימתי אותה, לא מילאתי אותה. ירדתי סתם חלילה. לא רק שירדתי סתם, עוד קלקלתי. אני חייב לחזור על זה, אז אני אחזור על זה. כיוון שהזכרתי את זה, אני חייב לחזור על זה. אומר החפץ חיים עליו השלום, על הפסוק, יש בתהילים פסוק שאומר, אומר הפסוק בתהילים ככה, איך זה? איך ברח לי הפסוק? וואו. אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע למרמה. אשר לא נשא לשווא נפשי ולא ישבע למרמה, נכון? כתוב שם, מי יעלה בהר השם, מי יקום במקום קודשו, נקי כפיים, עובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא ישבע למרמה. מה זה לא נשא לשווא נפשי? מה זה לא נשבע למרמה, אתם יודעים? האחד שלא נשבע למרמה? זה גבורה, לא להישבע למרמה. אומרים חז"ל, מה זה לא נשבע למרמה? אומרים חז"ל, לא נשבע למרמה לפני שהאדם נולד, רבותיי, בואו לא נהיה שקרנים. לפני שאתה נולד, לקח אותך הקדוש ברוך הוא לפינה ואמר לך בעינה, לפני שאתה יורד לעולם הזה. תשבע לי, אתם ראיתם פעם טקס השבעה של החיילים בכותל? אני נשבע! אני נשבע! מה אתה נשבע? להיות נאמן למדינה, חזק וברוך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוריד אותך לעולם הזה, אני אבא שלך, לא אביך כניך, אתה חלק ממני. אני מוריד אותך למטה, אני משביע אותך שתהיה צדיק ולא תהיה רשע. נשבע לך, ריבונו של העולם. שים ידך על ארון האלוקים, נשבע, נשבע לך! כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. תכרע כל ברך זה במוות. כולם בסוף קורעים ברך. מפאי, מפם, שינוי, מרץ, כולם בסוף משתחווים לקדוש ברוך הוא. ירצו, לא ירצו, תכרע כל ברך בקבר. ירצה, לא ירצה, מכריעים אותו. תשבע כל לשון, מי זה? זה בבריאה של האדם כשהוא יוצא לאוויר העולם, משביעים אותו, תהיה צדיק ולא תהיה רשע. זה אומר הפסוק. שלא נשא נפשיו נפשי ולא נשבע למרמה, הוא לא נשבע למרמה לקדוש ברוך הוא. מקיים את השבועה והוא נהיה צדיק, הוא שומר על המצוות. נשבעתי לקדוש ברוך הוא. תבוא לשם ויגיד לך, השם, אתה יודע שאתה נשבעת, כן? אחי, על מה נשבעתי? נשבעת שתהיה צדיק, תראה איזה מחרבת אתה. איך אתה נראה, יא מחלוע? תראה, הגילים, קקועים, מה נהיה ממך? שמת כידון בתוך הגבה, עשית קרחת, עשית פסים לכינים, אהבה חצייה לכינים, מה עשית? נראה כמו גוי, איזה מלבושים לבשת? איך היית? אתה לא נורמלי. איך חיללת את עיניך, את אוזניך, איך חיללת את השבת שלי, איך לא שמרת את המצוות, איך לא הנחת את תפילית, איך לא קידשת את הגוף הזה, הרי שלחתי אותך בשביל זה, מה עשית? זה, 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 זה הפשט של הפסוק, אומרים חז"ל, שלא נשבע למרמה. אבל מה זה לא נשא לשווא נפשי, שואל החפץ חיים. המילה הזאת לכאורה לא מובנת, לא נשא לשווא נפשי. לא יודע, מה זה, שלא נשא שם שמיים לבטלה? נפשי. לא כתוב לא נשא לשווא שמי, לא נשא לשווא נפשי, מה זה? אומר החפץ חיים, רבותיי, משל למה הדבר דומה? שני חברים, ראובן ושמעון, חברים בלב ונפש. מגיל קטן הם תמיד ביחד,
לא מה שידו של זה מתחת ידו של זה. איפה שהוא הולך הוא הולך, איפה הוא אוכל הוא אוכל, איפה הוא יושן הוא... הם ביחד, לא מפסיקים רגע אחד מהשני. זה היה לפני שהתחתנו, זה היה בבית ספר, זה היה אחר כך, איפה שהיו, אחרי החתונה. יום אחד ניגש רובן לשימון, או לא שימון אחי, כן, אתה יכול לעזור לי? ואת לספר בדיחות עכשיו, אני יכול לעזור לך? הרי אתה יודע שאני את חיי מוכן לתת למעלך. אוקיי, אני חייב דחוף $100,000. $100,000. אבל מה קרה? אם כבד, לא, לא צריך. לא, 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 לא. הכל בסדר. לא, פשוט אני בדיוק מחתן את הבת שלי, ואני צריך את הכסף הזה, אבל הכל בסדר. כך, אני אסתדר. אני אסתדר, יש לי כמה אנשים שאני... הכל בסדר, כך. אתה בטוח? בטח בטוח. בוא נעשה שטר. כשעושים הלוואה, חייבים לעשות שטר. גם אם זה 10 שקלים. חייבים לעשות שטר, אלא אם כן אתה אומר לו שאתה נותן לו בהלוואה, ואם לא יזכור, אתה מוחל לו. אם לא, אומרת הגמרא, מי שמלווה לחברו כסף בלא הלוואה, בשמיים ובנידוי תפילתו לא מתקבלת, שתדעו את זה. מה, אנחנו חברים, פדיחות? אין פדיחות, זה הלכה. תכתוב שטר, תחתים אותו על תאריך, מתי הוא מחזיר. זה טעויות שאנשים עושים, טעויות, אחר כך הוא שוכח, באמת שוכח. אתה הלווית לי, לא זוכר. רמאי, שקרן, מה אתה עושה? חברים טובים כותבים, תזכרו את זה. מי שחבר טוב, דווקא כשאנחנו חברים טובים, אנחנו נשמור על החברות ואנחנו נכתוב. אני אמרתי, אני לא אמרתי, אדוני, אמרת, לא אמרת, הנה דף. מי כתב את זה, מוחמד או אתה? הנה, הנה החתימה שלך. אני לא מאמין, אל תאמין, יש מצווה להאמין רק 13 עיקרים. חוץ מזה לא צריך להאמין. כתוב נשמה, חקוק. טוב, אם כתוב, כתוב, גזירת הכתוב, מה נעשה? מה זה הקשקושים האלה? אנחנו חיים לפעמים בלללנד. הלו, יש הלכה? דרך הדחה דאגה שיהיה לך הכי טוב. התורה דואגת לך שלך יהיה הכי טוב ולחבר שלך. לשמור על החברות. טיפשות מה שאני שואלים. מה, פדיחה, מה אני אכתוב? כן, בגלל שזה פדיחה תכתוב. זה ישמור את החברות שלכם. למה? יש דף? הכל ברור. אין שאלות. אתה אמר, אתה הוא אמר, אדוני, הדף צועק בי בפנים. הלו, הנה. חמסה בעינק. יופי, אין מה לעשות. יפה. אז לא מלווים כסף בלי שטר. אז הם כתבו שטר שני החברים. אני רובן לקחתי משימון ביום זה וזה, תאריך זה וזה, כסף, ומתחייב להחזיר לו את זה עד לשנה הבאה באותו תאריך. תתתח, תימה למטה, שני העדים, תראות. באמת שימון הסתדר. באמת שימון הסתדר. והשיג כסף, חיתן את ביתו, אבל רובן לקח את $100,000 והלכנו לביתו. עברה שנה. רובן, אחלה בחור, נאמן ביותר. בדיוק ביום של התאריך שצריך להחזיר, לא פחות ולא יותר, הוא מגיע כמו שעון שוויצרי, שעון דוקסה. שמעון, הנה הכסף. כפרה עליך, איזה צדיק אתה יודע. אנחנו חברים. לוקח את החבילה של הכסף, איך שהוא מרים אותה עושה ככה. אתה חבר שלי אתה. תתבייש לך. איך עשית לי דבר כזה? אתה לא מתבייש? מה? מה עשיתי? הנה הכסף, מה אתה רוצה? הנה הכסף! אין לך בושה בפרצוף שלך! חברים כל החיים ביחד, ככה אתה מתנהג, איך אתה עושה דבר כזה? עשיתי. אתה גם אומר מה עשיתי, ההתנצלות קשה מן החטא, ולירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על הנברך לא חטאתי, אתה אפילו לא מבין מה עשית, אה? אתה יודע, זה הכי מעצבן, שאתה משחק אותה תמים, לא מבין מה עשית, אבל באמת מה עשיתי? או, זה בכלל להסבן אותו. תגיד לי, מה זה? זה כסף. כסף, לא חשבתי שזה בננות, בטח שזה כסף, אבל מה זה? לא מבין מה אתה רוצה, כסף. אתה פקק, אתה... איך הייתי חבר שלך כל השנים, אני לא יודע. עד כדי כך טמבל? מה, לקחת איזה סם שדפק לך את השכל? תגיד לי, מה זה? אני לא יודע, תגיד לי מה אתה רוצה. אומר לו, זה אותו כסף שנתתי לך. אותם שטרות, אותם גומיות. אני מכיר את הכסף הזה. אתה פשוט לא השתמשת בו, שמת אותו בבית בארון שנה והחזרת. אומר לו, נכון. מה רע בכך? מה לא החזרתי? אומר, איזה חמור הזה. אתה לא מתבייש? אני הייתי צריך את הכסף הזה דחוף. להשתמש בו. ואני נתתי לך את מהפה שלי, יוצאתי כדי לעזור לך. והלכתי וצרוטצתי בין אנשים, זה נתן לי 5, זה נתן לי 4, זה גזל ממני כל כך הרבה אנרגיות וזמן וכוח להשיג את הכסף, והוא עומד אצלך בבית?
איך עשית את זה? אתה ממש פושע. אומר חפץ חיים, המשל מובן, נכון? מבין. משל כבד, כואב, באמת קשה. איזו התנהגות מזעזעת. אומר חפץ חיים, תקשיבו טוב. השם לקח אותך, אומר לך, תשמע, אני נותן לך את הנשמה מן העליונים, קח אותה. תטפל בה. אני נותן לך את הנפש, את הנשמה, קח אותה. תעשה מצוות, תעשה מעשים טובים. תלמד תורה, תקיים את כל התורה. בקיצור, תעשה את מה שצריך. עוברים 70 שנה, ואדם חוזר למעלה. אומר החפץ חיים, באופן תיאורטי, לו יצויר, זה לא יכול להיות, כן, זה לא יכול להיות, אבל לו יצויר שהיה דבר כזה, שהיית יורד לעולם הזה, ולא עושה לא עבירות ולא מצוות. יש דבר כזה? אפשר לא לעשות עבירות ולא מצוות? אין דבר כזה. אם לא עשית מצוות, וזה כבר חיסרון. ולא לעשות עבירות ולא מצוות, זה לא הולך, אין דבר כזה. זה או שאתה עושה עבירות, או שאתה עושה מצוות, או שאתה עושה שתיהן, כמו שבדרך כלל רוב האנשים, אין צדיק בארץ לעשות ולא הולכת. אומר חפץ חיים, אפילו אם יצויר שאדם היה עולה למעלה נקי, כמו שהוא ירד ככה וואלה, לא יתלכלך בעבירות ולא מצוות. אפילו על זה השם היה כועס עליו. שזה הורדתי אותך למטה, שתחזור אותו דבר? מה עשית שם? 70 שנה חזרת לי אותו דבר? לא עשית כלום? שלחתי אותך לשליחות. אומר חפץ חיים, תקשיב טוב. עוד יותר גרוע, תאר לך עצמך, בוא נחזור למשל. שרובן היה מחזיר לשמעון את כל הדולרים, אותו דולרים, אבל את כולם הוא קרא לארבע חתיכות. מביא לו חבילה כזאת, שופך לו על השולחן. זה בכלל היה מוציא אותה בדעתו. זה היה לוקח קלשון, הוא לא יודע מה עושה לו. רבותיי, לא רק שהאדם אומר חפץ חיים ירד למטה ולא עשה כלום, חוזר עוד עם עבירות. אומר על זה נאמר אשר הוא לא נסע לשווא נפשי. לשווא לקחת את הנשמה לפה, לא עשית ילו יצויר, לא עבירה ולא מצווה, זה היה נורא ביום. פה זה לא רק לשווא, זה לחורבן נפשי. אוי ואבוי. אז האיש הזה רבותיי הוא איש טוב, איש ישר, לא נסע לשווא נפשי. הוא הבין את השליחות, הוא זכר את השליחות, הוא עמד בשליחות. שזה תראו צדיקים שנפטרים, אבל עושים הילולה. מה אתה עושה הילולה? מה אתה עושה שמח? על מה אתה שמח? כשהצדיק מגיע לשמיים, כתוב, איך זה מתחיל? מתחיל הפסוק, בבוא אליו נפש צדיק ונקי, איך כתוב שם מההתחלה? סס ושמח, בבוא אליו נפש נקי וצדיק. כתוב שהוא סס ושמח. למה? הוא הלך לשליחות, הוא חזר עם שליחות מושלמת, הוא עשה את שלו, הוא הצליח! יש שמחה בשמיים. שאו שערים ראשיכם, מקבלים אותו בתרועות ניצחון. אבל רשע, על רשע נאמר, בבוא רשע, בא בוז וגם קלון. מה הגיע? חורבן הגיע. בושה הגיע. רבותיי, אדם שהולך בעולם הזה ומשקר את החברה, ומשקר את עצמו, תדע לך, בסופו של דבר, היחידי ששיקר פה ועבר וחי בשקר זה אתה בעצמך. אני צריך לחיות באמת. ותהר ליבנו לעובדך באמת. יש כאלה שיש להם תהר ליבנו לעובדך, אבל לא באמת. הם חיים בלללנד, הם מדמיינים לעצמם תורה משל עצמם. הם לא הולכים בהוראת גדולי תורה, אין להם רב, אין להם מדריך, הם ממציאים תורה משל עצמם, הוא לומד תורה, הוא לא יודע להסביר אותה, כמו שחזל אומרים, אז הוא מסביר בדברים לא נכונים, עלה כולו כמשונים, כוסו פניו חרולים, וגדר הבניו נהרסה. הוא מורה על טהור טמא ועל טמא טהור, על מותר אסור ועל אסור מותר, כי הוא חי בשקר. לא נוח לו לקבל על עצמו מישהו שיגיד לו מה לעשות, כי הגאווה שלו, וגאווה גם היא שקר, הגאווה לא נותנת לו, מה הוא יגיד לי מה לעשות? אני אדון לעצמי, אני מבין לבד, אני יודע לבד. אתה לא יודע לבד, אתה לא יכול לדעת לבד. תורה נמסרה ממשה, קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים. זה דרך התורה, לעבור מרב לתלמיד, רב לתלמיד, מאב לבן. וככה התורה נמסרת, מפי סופרים ומפי ספרים, וככה התורה עוברת כמו שצריך, שאתה לומד את כל היסודות של התורה. כל קנייני התורה, אתה יודע לחיות נכון, אתה לא משקר את עצמך, אתה חי נכון. כשאנחנו מדברים על אמת, תיתן אמת ליעקב. רבותי, יעקב אבינו זה סמל האמת. אתם יודעים מתי החוכמה להגיד אמת? לא סתם, כשקשה, כשיש ניסיון. מתי חוכמה לחיות באמת? כשכל העולם שקר בחוץ. מה קורה ברחובות? תגידו לי היום. השקר מתנוסס על כל גג. יש לך דגלים של להט"בים, יש שם את כל צבעי הקשת, זה הסמל של הלהט"בים.
מה זה קשת? קשת, הצבעים שלה, מה זה מסמל? מבול. נכון, הם צודקים. המבול בא בגלל אנשים כאלה. זה הסמל. מה זה קשת? מצד הגאווה. מה זה קשת? קשת זה מסמל מבול, זה מסמל עולם חרב, שאפילו בעלי החיים שינו את מידתן, וכלב הלך עם חתול, וחמור הלך עם סוס, ואני יודע מה לביאה הלך עם חזיר. העולם השתגע. רבותיי, זה מה שקורה היום. מחנכים ילדים להתחתן, בן עם בן, בת עם בת. כשאני הייתי ילד, אני זוכר בשכונה שלנו, גרתי בשכונה חילונית, אנחנו היינו כמעט הדתיים היחידים בשכונה. אני גרתי נולדתי עד היום שיהיה בריא, מורבי גר שם בבני ברק, כבול רמת גן, רחוב רבי יהודה הנשיא 48, זה פונה לכיוון רחוב הרואה, זה סוף בני ברק. אז כמעט לא היה שם דתיים, אנחנו כמעט היינו דתיים היחידים בשכונה. אז בשבת היום מגיעים הצופים והיו שרים, בן לוקח בת או בת לוקחת בן. היום זה מחלוקת. מה פתאום בן לוקח בת? בן לוקח בן ובת לוקחת בת. זה ממש מחלוקת אחרונים קשה מאוד. אני לא יודע איך הצופים של אז ימחלו לצופים של היום. העולם נפל על השכל. חיים בשקר. האם שמעתם פעם שגבר צריך לראות עם גבר? יש לזה המשך? מה השם ברא בעולמו? זכר ונקבה ברא אותם. למה? המשכיות. פרו ורבו מילאו את הארץ. מה זה הטמטום הזה? ילדים בגן, אבא ואבא, אמא ואמא, סבתא וסבא, סבא וסבא, סבתא וסבתא, סבתא וסבא וסבא. תגיד לי, מה זה הקשקושים האלה? לאן העולם הזה הולך, העולם השקרי הזה? ואתה עם כל זה, אח שלי, אתה הולך בגאווה וגאון, עם כיפה. הולך בשבת עם הטלית לבית הכנסת. הולך בבוקר עם מותר בטלית ותפילין לבית הכנסת. מה יגבה ליבו בדרכי השם? ריבונו של עולם, כל העולם שקר, ואני הולך איתך. לא מעניין אותי מה יגידו בני האדם. ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך את פאר, כשהוא לא נשאר חייב. ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר, הזוהר הקדוש כותב, מי שהולך בביתו לבית הכנסת מאותר בתלית ותפילין, הקדוש ברוך הוא מכריז עליו ברקיע. אם היינו שומעים את זה פעם אחת, אתם יודעים מה קורה לנו? היינו רצים לבית הכנסת כאילו יש לנו מנוע טורבו. מכריז עליו הקדוש ברוך הוא ואומר, שמו מה מכריז, אומר למלאכי השרת, תראו, חזו לפלניה, תראו את פלוני, איך כתוב שם? חזו לפלניה, דיוקנה דמרה, דיוקן של אדונו, של הקדוש ברוך הוא. תראו אותו. וואו. אם היינו פעם אחת שומעים את זה באוזניים, מי היה יושן, אילו היה רץ לבית הכנסת, מאותר בתלית ותפילין. איי, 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 רבותיי, לחיות באמת. לא רק שכולם אמיתיים, תחיה באמת גם כשסביבך שקרנים. יעקב אבינו רבותיי, מידת האמת שלו זה היה משהו שלא נתפס. שבוע שעבר אמרתי לכם, כמה יעקב אבינו בוכה כשהוא הולך לשקר את אבא שלו. הוא לא משקר, זה עלי תמר בנבואה. כך השם אמר לרבקה להגיד לו בנבואה. זה נבואה של נביא שאתה חייב קיים אותה. ועם כל זה, וי ילך, וי יבא, וי ייקח. מה קרה? וי, וי, וי. אוי לי, היה צועק אומר המדרש, אוי לי שאני הולך לשקר את אבא שלי. אולי ימושני אבי, הלוואי שאבא שלי ימשש אותי ויראה שאני שקרן ויזרוק אותי משם. שמעתם מה זה יעקב? אפילו שזה נבואה, אני לא מסוגל, נפשית, אני לא מסוגל לשקר. לא יכול. זה יעקב אבינו. זה יעקב אבינו, וכשהוא מגיע בפרשת שבוע שלנו, ויפגם במקום וילן שם קבעה השמש, ויקח מאבני המקום, ויעשה מראשותיו ושכב במקום ההוא, ויחלום ויני סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מהלכי אלוהים עולים ויורדים בו, ויראה ויאמר. מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. לאן הוא הגיע? הוא הגיע למקום הר המוריה, למקום מקדש. הוא 14 שנה ישב בבית שם ועבר, לא ישן. לא הלך לישון 14 שנה. לא שהוא לא ישן, הוא ישן. אבל בחיים לא עלה על מיטה, 14 שנה לא ישן על מיטה. הוא ישב, נרדם על הסטנדר. 14 שנה יעקב אבינו לומד תורה. רבותיי, הוא יוצא משם, הקדוש ברוך הוא אומר, מה, צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? ככה לשון הגמרא מסכת חולין. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קיבה השמש, השקיע לו את השמש לפני הזמן, כדי שילך לישון איפה במקום הזה? שיקבל השראה גדולה. מה יעקב אבינו צריך להגיד? איזה מזל שישנתי פה.
איזה נבואות. אתם יודעים איזה נבואות הוא קיבל? הוא קיבל נבואות, כל מה שיקרה עם עם ישראל בכל הדורות. מטורף. מה צריך להגיד שתבח שבוע לעד שזיכה אותי לישון פה? אתם יודעים מה הוא אמר? אומרים חזל אמר, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? בואי נה, המקום הזה נורא, מקום קדוש. אין זה כי אם בית אלוהים וזרש שער השמיים. מה כתוב שם? איך כתוב שם? ואנוכי לא ידעתי, איך זה מתחיל? אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. מה רש"י אומר? אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. לא ידעתי ששם השם במקום הזה. אם הייתי יודע, לא הייתי יושן במקום כזה קדוש. אבל אתה תפסיד את כל הנבואות. להפסיד? ולחיות בשקר? לישון במקום שאסור לישון על פי דין? מה? אותה, אם אנחנו כשנכנסים בבית הכנסת גם חושבים כך? מה נורא המקום הזה? אין זה כי בית אלוקים. אתה מרשה לעצמך לדבר כאן? לדבר בקדיש, לדבר בקדושה. לדבר בקריאת התורה שעל זה נאמר, אני לא רוצה לפתוח את הפה אפילו. בואי נה, תגיד, אנחנו השתגענו? מה? יעקב אבינו על השראת שכינה מוותר כדי לא לעבור על משהו, ועל השם השכיב אותך פה, לא משנה. אבל השם אמר לאמא שלך שתשקר. אני לא יכול! אני חושב רק על המחשבה הזאת, לקבל צמרמורת, שכבתי בבית אלוקים, אוי ואבוי! זה אמת. מישהו אמיתי, רבותיי, כל התירוצים לא יועילו, כי חייתי רגע אחד כביכול לא ב... לא נקרא לזה שקר, לא באמת. שכבתי במקום שאסור לשכב על פי דין. אבל תפסיד את הכל, מוכן להפסיד את הכל בשביל האמת. היו צדיקים שהיו מוכנים לאבד כל חללי דעלמה. אתם יודעים מה זה? לאבד כל מה שיש להם בשביל לא להוציא פעם אחת מן השקר מהפה שלהם. למה אני צריך לשקר? דובר שקרים לא ייקון לנגד העיניי. החפץ חיים מאוד, כל כך היה מקפיד על שקר. היו שואלים אותו, סלח לי מה שעה? 5:20 לערך. עכשיו אתה אומר לערך? הוא אמר כי זה שקר, כי זה 5:20 ו-30 שניות. ואולי השעון שלי מקולקל, וזה באמת 5:19. מה, אני צריך לדבר שקר? לערך. מה? עד כדי כך כבוד הרב? עד כדי כך. אמת? אמת. הוא מגיע לבית של לבן, זה לא חכמה להיות ישר רק כשאנשים ישרים סביבך. ואם שקרנים, הוא משקר אותי, אני שקר אותו. הוא גנב אותי, אני אגנוב אותו. כבוד הרב, איך אומרים? רגע, אני אגיד לך איך אומרים, גונב וגנב פטור. הוא למד איזה מילה בתורה. זה באמת הפשט. אם אני מכיר עכשיו גנב, ואני כל יום אלך לתפור אותו, יעשה לו תיקונים, גונב וגנב פטור, ואפילו אפשר להגיד לשם יחוד לפני זה. גונב וגנב פטור? תלמד את הגמרא, תבין מה פשט פטור. פטור מכפל, חייב בקרן. ממתי מותר לגנוב מגנב? אסור אף פעם לגנוב. אנשים קוראים תורה, קוראים פסוקים, או... מסביר את התורה איך שהוא מבין. אתה לא יודע לקרוא עיתון. אתה קורא לי תורה? מסתכלת על פירושים? יש אנשים רעים וחטאים לשם מאוד. רעים וחטאים לשם מאוד. מה אלה יש אחד שיש לו, אני יודע מה, יש לו תאוות והוא חוטא, גם זה נורא והיום. אבל זה עוד אפשר להבין אותו, הוא כבול ביד יצרו. אבל יש כאלה שהם, המגמה שלהם זה לעקור תורה. אתם יודעים איך הם קוראים לעצמם? ביקורת המקרא. אתם יודעים מה זה ביקורת המקרא? הם באים לאוניברסיטאות, והם מלמדים את התלמידים שלהם שתורה חס ושלום זה לא אמת. למה? הם מביאים למשל פסוק ממלאכים, פסוק בדברי הימים, סתירה ביניהם. אתם רואים? חרטה. אפר לפיהם. פתחתם רש"י? פתחתם חז"ל לראות מה ההסבר בחרטה, שבתוך המוח שלכם חרטה, כי לא דבר ריק הוא מכם, ואם ריק הוא מכם הוא ריק, החיסרון אצלכם בראש, יש לכם במוח שקע ברומטרי, יש לכם במוח חור ענק, פעור, כי אתם טיפשים, חמורים, ואתם נבערים מדעת. אתם צוחקים על דברי חכמים? כל המלעיג על דברי חכמים נידון בצועה רותחת. אתם יודעים מה זה? ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים. הגמרא אומרת מסכת גיטין, כל הצוחק והבוזה לדברי חכמים נידון בצועה רותחת. אתם יודעים מה זה צועה רותחת? להגדיר? אף אחד לא אוהב לראות צועה, נכון? חוץ מכבוד המקום כבודכם, אה? איזה ריח כבר מרחוק. אתם מדמיינים לעצמכם מה זה כשזה רותח ומבעבע? החמין שמה? וזורקים אותך בפנים. אתה יודע מה זה? וזה מבעבע ואתה כולך טבול בשוקולד.
אתה יודע מה קורה לך? זה מה שיקרה למי שיעשה צחוק מהחכמים ודבריהם. לבזות? לקחת את התורה ולעשות בין הליצנות? שקרנים ורמאים! מה אתם פותחים? ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי? מה אתה פותח את הספר הזה בכלל? אתם יודעים, פעם באו אליי ביהוד בחורים לפני השיעור, אתם יודעים, תמיד אנשים אוהבים לבוא עם חדשות לרב. הרב, מה קרה? אתה חייב לדבר על זה. מה קרה? אבונו של עולם, מה קרה? אמרו ברדיו, אמרו בטלוויזיה, אמרו ברדיו, לא יודע איפה אמרו, בכל המקומות הכי, המקומות הקדושים. מה אמרו? לא ילמדו בבית הספר כנראה בעיקרו יותר תנ"ך. מה יהיה? אמרתי לו, איזה בשורה טובה. ברוך השם. אמרתי, מה? אני לא מאמין, מה הרב? אתה לא אוהב תורה? אמרתי לו, אני אוהב. אבל אני אוהב שהם לא ילמדו אותה. מי שלומד בבית ספר חילוני תורה, יותר טוב שלא ילמד. למה? הם עושים ממנה צחוק. עדיף שלא ידע. למה אחר כך, כשנכנס שטות לראש של הבן אדם שלומד את זה בשביל חילוניותו, הגמרא אומרת, שבשת כיוון דעל על. נתקע לך שטות, לך תוציא את זה. שאלו אנשים, עץ הדעת, מה היה? יש חברת אפל של המחשבים, יש תפוח עם ביס. תפוח. רבותיי, בחזל מובא שעץ הדעת היה ענבים. מובא שהיה חיטה. מובא שהיה תהנה. מובא שהיה כמה דברים מובאים. תפוח, יש איזה מדרש אחד רחוק, הם לא ראו את המדרש הזה, זה בטוח, אבל הם החליטו שזה תפוח. למה? כנראה מסינדרלה הם הוציאו את זה. סינדרלה הגיעה עם תפוח, תפוח! לא יודע של גיאה, לא יודע מי זה היה, סינדרלה, גיאה, לא זוכר אחד הסיפורים האלה. אה, שם תפוח, אז כנראה זה תפוח. וכולם מדברים על אותו תפוח. תחת התפוח הורתיך שם. תגידו לי, ליצני הדור, אנשים נבערים מדעת, תסתכלו מה כתבו חז"ל. אתם יכולים להתווכח עם הדברים של חז"ל? רבותי, חז"ל, הראייה שלהם זה משהו לא נתפס. אני לא יודע איך אנשים לא עוצרים את הנשימה שלהם. כמו שאמרתי לכם פעם, הגמרא אומרת מסכת ברכות, אמר שמואל. שמואל, מה אומר? נהירין לי שבילין דרכיה כשבילין דנהרדעה. שמואל האמורה, אחד מגדולי האמורים, היה רופא גדול, גאונות מפחידה. ברפואה, הזיכרון שלו היה מפחיד. אתם יודעים, הגמרא שואלת שמה, אני רוצה שתבינו מה היה שמואל. שהאמוראים התווכחו ביניהם, מי זוכר הכי הכי רחוק בחיים שלו משהו? מאיזה גיל הכי הכי קטן שהוא זוכר? אחד אמר אני זוכר בגיל 6, אחד אמר אני זוכר בגיל 5, אחד אמר אני זוכר בגיל 3, אחד אמר אני זוכר את המועיל שלי, אני זוכר איך הוא עשה לי ברית. אתם יודעים מה שמואל אמר? תקשיבו טוב. שמואל, אתם יודעים איך נולד שמואל? אבו עדי שמואל, אבא של שמואל, הגמרא מספרת, נסע לחוץ לארץ. אשתו נשארה פה. הוא כבר כמה חודשים בים. בעלה לא פה. האימא של שמואל, בעלה לא פה. פתאום רואים שהיא בהיריון. אה? בעלך לא פה ואת בהיריון? לקחו אותה, נתנו לה מלכות. מה היה באמת? אבא של שמואל היה בספינה, וכשהיה בספינה באה אליו מטרונה אחת, אישה חשובה, אישה שרה חשובה, אמרה לו, תקשיב טוב, אני רוצה להיות איתך הלילה. אה? תגיד, את מטומטמת, אני רב, מה אני אהיה איתך? אמרה לו, אני רואה בכוכבים שמי שיהיה איתך הלילה יצא לו בן גדול. אמר לה, בשביל זה אני צריך להיות איתך, אני אלך לאשתי. מאיפה אשתך? היא לא פה. חכי שנייה, אמר שם המפורש, חזר הביתה, היה עם אשתו, ואמר שם המפורש, חזר לספינה. עכשיו, חכמים לא מבינים איך אשתו בהיריון, הם לא יודעים שבעלה חזר בשם המפורש. הם יודעים שם המפורש עכשיו, הם יודעים מה עשה בשם המפורש, לא יודעים שהוא עשה. לקחו אותו, את אמא שלו, ונתנו לה מלכות בבית דין. אומר שמואל, אני זוכר את המלכות שנתנו לאמא שלי. שנתנו עם השוט בבטן פה, ירדתי למטה. נתנו למטה, עליתי למעלה. הוא זוכר מה היה בבטן. אי אפשר לתאר מזה, היו האנשים האלה. שמואל האמורה היה בקי בשבילי דרכיה, היה יודע מה נעשה לכוכבים. אומרת הגמרא, אמר שמואל, במסכת ברכות פרק הרואה, מה היא קימה? מזל קימה, יש מזל בשמיים, צביר כוכבים שנקרא קימה. אמר שמואל, קימה כמאה כוכבי. יש בזה כמאה כוכבים, בצביר הזה. באו הנכים, נכה צריך מכשירים בשביל לראות. שמואל, בלי מכשירים בלי כלום, עושה ככה, 100 כוכבים. באו הנכים שהולכים עם קביים, עם אתם יודעים, עם עגלה של נכים, עם עגלה, עם סטיק. הגיעו אלה. 3. באו הסינים, 5. מיצובישי. מיצואבוק. סוברו. לך לעזה. רבותיי,
עלו למעלה, כל פעם הציעו טלסקופ יותר ויותר ויותר ויותר, 50 כוכבים, 60 כוכבים, האחרון שיצא בתקופה האחרונה, 100 כוכבים. תראו כמה המדע מפגר אחרי חכמי ישראל. 2000 שנה. 8 על אבוק 9. איך לעזאזל, שמואל אמר 100? 100 בלי משקפיים. אפילו משקפיים לא היה לו. עשה ככה, 100. הגמרא במסכת ברכות אומרת, רבותיי, כמה כוכבים יש בשמיים? מה לדעתכם, כמה כוכבים יש בשמיים? מה אתם אומרים? הגמרא אומרת שמה, געתון, רעתון. בקיצור, לפי הגמרא זה 18 אפסים. לא זוכר אחד מה, לא זוכר מי זה היה, הפלטון, לא זוכר מי זה היה. הוא אמר, בשמיים אין יותר מ-2,000 כוכבים. כי עליך, עוור. היום אתם יודעים מה הם אומרים שיש? 19 אפסים. זה מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של כוכבים. אתם רואים כמה, הוא ראה 2,000. אתם יודעים מה זה ההבדל בין 2,000 ל-18 אפסים? 2,000 זה 3 אפסים. 18 אפסים, אתה יודע מה זה? והראו אותו כל אפסי הארץ, מלא אפסים. אח שלי, ים מבול, ים זום. איך ראית 3 אפסים? כי אתה עוור. חכמי ישראל בלי להסתכל. בלי כוח, בלי מכשירים. 18 אפסים. איך אתה יודע? התורה הזאת ניתנה לנו, ואנחנו דורשים אותה, וזה מדויק עד להפליא. אז אני צריך את המשוגעים האלה שסבירו לי מה כתוב. חכמי ישראל, הנה, זה לא נכון. זה פקק, ככה לומדים. פתח רשי, פתח רמב"ן, תסתכלו מה אמרו גדולי ישראל. הם היו פרשנים. איך אני מת על זה? הם פרשנים. הם חושבים שפרשנים זה כמו פרשן ברדיו. תגיד לי, מה אתה חושב שזה רדיו? יש אנשים לא נורמליים. למשל, קחו דוגמה, הוא קורא פסוק בתורה, אדם הולך עכשיו בשדה של חבר שלו, בסדר? הלכתי לטייל, ואני עושה ברכת האילנות. נכנחתי לתוך שדה של מישהו, ואני רוצה לברך ברכת האילנות. מה קרה? אוקיי, נכנס בפנים, ואני רואה שטבח שמו איזה פירות. תשאי לאכול. מותר או אסור? אנשים אומרים, מותר. מה זה? פסוק מפורש, אחי. או, פסוק מפורש נשכח ממני? כן, כתוב בתורה. כי תבוא בחרם רעך. ואכלת ענבים כנפשך סובעיך, ואל כלייך לא תיתן. יודעים מה הפירוש? באת לכרם של חבר שלך, אתה רואה ענבים, תאכל כמה שאתה רוצה, רק אל תשים בשקית לקחת הביתה. איזה יופי של פסוק. מותר לגנוב מדאורייתא. הנה ראיה שדתיים גנבים מדאורייתא. מותר. זה נכון? למדת בבא מציע, יא אהבל? בבא מציע, למדת פרק הסוחרת הפועל? אתם יודעים מה הגמרא אומרת שמה? סוחרת הפועלים, הגמרא אומרת שמה. מה הפסוק הזה מדבר? ורשי גם מביא את זה על המקום. רשי, לא יותר מדי, רשי. לא צריך רמב"ן, אני יודע מה, לפתוח ספורנו, רשי. מה כותב? אומרים חז"ל מסכת בבא מציע, בפועל העובד אצל בעל הבית הכתוב מדבר. אני פועל שלך, נתת לי לעבודה, מה העבודה שלי? בציר, ענבים. בציר זה הקטיפה של הענבים. כל קטיף בתורה יש לו שם אחר. ענבים זה נקרא בציר. זיתים זה נקרא מסיק. תמרים זה נקרא גודר, תהנים זה נקרא אורה. יש לשפה שלנו מאוד עשירה בתורה. רבותיי, הוא הולך לבצור ענבים, כותף ענבים. הוא עובד אצל בעל הבית, משלם לו יומית, משלם לו חודשית, לא משנה, משלם לו לא יודע מה, לפי טור, מה זה משנה? בזמן העבודה שלו, בעל הבית לא יכול להגיד, אתה לא אוכל. אתה לא יכול לנעול אותו, מותר לו לאכול. אבל לקחת הביתה? אסור. עכשיו, מה הוא עושה? הוא עובר בשדה, בכלל מי ירשה לך להיכנס לשדה שלי? הוא עובר. מותר מדאורייתא. תהיה לך לאכול. תגיד לי, מה אתה עושה פה בכלל לגנב? איך נכנסת? יעקב אבינו נשאר נאמן כל הזמן. וגם כשהגיע לבית של לבן, של השקרן הגדול ביותר, הוא גנב את לבן או לא? אתם יודעים מה יעקב אבינו מעיד ללבן? הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי. אתם יודעים איזה פועל מסור היה יעקב אבינו? ביום... איפה שיעקב אבינו היה, זה היה מדבר. ביום חום אימים, בלילה קרח. אתם יודעים, שם זה קיצוני. ביום חם, בלילה קר. בתידד שנתי מעיניי. הוא שמר על הצון של לבן, אומרים, מה כתוב בפסוק? טרפה לא הבאתי אליך. לא היה פעם אחת שנטרף. אתם יודעים, רבותיי, בן אדם 22-20 שנה נמצא בעבודה עם בן אדם, ובחיים לא היה פעם אחת לא היה ששועל או זהב טרף, יש דבר כזה?
זה יעקב אבינו. אבל הוא גנב! הוא גנב, אני לא. אבל הוא גנב ממך, תחזיר לו! אני לא אמור לשמור על האמת שלי דווקא בגלל שאתה אמיתי. אני צריך לשמור על האמת בגלל שהוא ציווה אותי. אני לא אמור לא לאכול חזיר כי אתה לא אוכל. אתה לא אוכל חזיר, כי השם אמר, לא לאכול. אם אתה אוכל, חס ושלום, שמרחם עליך, חזיר אותך בתשובה שלמה, אני לא אוכל חזיר. אני לא אבוא ואגנוב ממך כי אתה גנבת ממני. זה לא יתיר את האסור. בגלל שאתה עשית עבירה מותר גם לי לחטוא? עדיין, ודאי שלא. יעקב אבינו זה אמת. קו ישר. אין אצלו לא ימינה ולא שמאלה. ישר. לישרים נבע תהילה. יושר. אתם רוצים לראות את רחל כמה היושר של הגדול? זה מטורף. זה מטורף. רחל אמנו. מן היושר ומן ההגינות, לפי שכל אנוש פשוט, יעקב שייך לי. כולם אמרו, הגדולה לגדול, הקטנה לקטן. אבל יותר מזה, עזוב מה שאמרו. סגרו דיל, אבא שלי ויעקב סגרו דיל שאני שלו. עבודך 7 שנים ברחל, ביתך הקטנה. מה עושה לבן? מחליף. ויהי בבוקר והנה לאה. אתם חשבתם פעם, רבותיי, על הדבר הנורא הזה? איך זה, מה ההרגשה של אישה? אישה זה הרבה יותר מגבר. מה ההרגשה של אישה? תראו לעצמכם, היא מכינה את עצמה לחתונה, הכל הלכה, קנתה, הכינה, ואיך שהיא מגיעה לחתונה, אומרים לה, זוזי, זוזי, היא נכנסת במקומך להתחתן. אני חושב שהיא מקבלת שבץ במקום. אנחנו קוראים את זה ככה. וזה אחותה. אחותה זה עוד יותר גרוע, זה הקנאה פי אלף מאישה אחרת. מה היא צריכה להגיד? אולי לחנוק את אחותה? אולי שתיהם ימותו ביחד, תמות נפשה עם פלישתים. איך? איך זה עובר? אתם יודעים איך זה עובר? עוד יותר. רחל, מה אומר יעקב ללבן? עבודך 7 שנים ברחל, ביתך הקטנה. בשביל מה אתה מעריך כל כך הרבה? עבודך 7 שנים ברחל. אני חזל רחל, רחל ביתך. אל תביא לי רחל מן השוק. ותגיד לי, הנה זה רחל, מה זה לא רחל? תביא לי איזה רחל אחרת. ביתך. הביתך, יש לי בת אחת קוראים לרחל. הוא יעשה שינוי שם. לאה יקרא רחל, רחל יקרא לאה. אמר לו, הקטנה. ואם כל זה עבד עליו, לא עזר לו. ומה עושה יעקב רואה שהוא יודע שהוא רמאי גדול? אומר לרחל, תשמעי, אני יודע שאבא שלך רמאי. אז אנחנו נעשה הסכם. אנחנו נקבע בינינו הסכם שאת צריכה להגיד סיסמה. שאני אגיד לך, תגידי סיסמה, תגידי את הסיסמה. מה הסיסמה? חינה. חלה נידד לקטנר. זה שמים לאישה קטם פה. לא יורד. שוטפים לא יורד. למה? שזה יחקוק לך בעצמות, ידי. 3 עבירות נשים מיטות בשעת לידתן, שנה נזאת ברידה וחלה ודלקת הנר. שמרי את זה כמו על החיים שלך. אוקיי. אחד הדברים הכי מצחקים, השקר הכי גדול שיש בעולם. היום אנשים עושים חינה מעורב. הרי כל הסמל של זה, זה על סמל הקדושה והטהרה, ואתה עושה פה עוד ליצנות, באמת. כמה אפשר להתלוצץ? כמה אפשר להתלוצץ? לוקחים ילד, עושים לו בר מצווה, מה השקר הכי גדול בעולם? עושים לו בר מצווה ומביאים רקדנית בטן. היום של הבר מצווה, של הקדושה שלו, מביאים, עושים ריקודים מעורבים, מביאים זמרת, מביאים גינה, מביאים לשם. תגידי, אתם רציניים, בר מצווה. תגיד דרשה של בר מצווה, תשמע את הילדים בבר מצווה. ילד שאין לו תורה מסכן. אני רוצה לברך את הרמטכ"ל ואת שר הביטחון, את ראש הממשלה ואת ראש אמ"ן ואת אחשוורוש. תגיד לי, אמזרוב, זה מה שאבא שלך לימד אותך? פסוק אחד לא תשמע שם. מילה אחת על תפילין לא תדע. מה קרה? הוא מסכן, לא יודע. זה מה שלימדו אותו. כולנו צריכים להבין, רבותיי. רחל יודעת שברגע שיעקב אבינו הולך להיות של לאה, היא אוטומטית עוברת ללבן. רבותיי, זה 2 צרות. 1, לקחו לה את בעלה, 2, היא הופכת להיות ללבן. והיא מוכנה הכל. היא אומרת, רגע אחד. תקשיבו רבותיי, איזה כוחות נפש. רגע אחד, אחותי ניתנת ליעקב, אבל זה לא יעבוד הרי. הוא יגיד לה, תגיד ישמעי, לא תדע. ואז הוא יזרוק אותה החוצה והיא תתבזה. אחותי תתבייש, אין מצב. לאט שומעת, קודם כל מזל טוב לך. מה? מזל טוב. שיהיה לכם הצלחה? מה הצלחה? זה שלך. כך רצה השם. ואני רוצה להגיד לך, יעקב עשה איתי הסכם, שאני צריכה להגיד את המילים, חלה נידה עד לקטנר, ואם את לא תדעי, אז הוא יודע שזה לא את, אז תדעי, תזכרי את זה, תחזרי על זה טוב. חלה נידה עד לקטנר, כשהוא ישאל אותך, תעני. שמעתם על איזה כוחות נפש מדובר, על איזה סוג של אמת מדובר? נכון שהוא שלי, אבל האמת אחותי תתבזה. לתת לה להתבזות או לא? אין לנו להכין את זה בשכל שלנו, אנחנו כאלה קטנים, בשביל להבין את הענקים הללו. אבל בזה אני מסיים. רבותיי, רחל הפסידה בגלל זה.
אתם יודעים מה חז"ל אומרים? אומרים חז"ל, בשעה שהכניס מנשה צלם להיכל, בשעה שהכניס מנשה צלם להיכל, הקדוש ברוך הוא רצה להרחיב את העולם. באו לפניו האבות הקדושים והתחננו, לא עזר. בא משה רבנו, בא אהרון, כולם הגיעו, שום דבר לא עזר. אתם יודעים מי הצליח להתפלל? קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להילחם על בנינו, בניה כי איננו. ואז הודה לה הקדוש ברוך הוא, מנעי קולך מבכי, בעינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום השם. מה זה? רחל באה לקדוש ברוך הוא ואומרת לו, רגע, על מה אתה כועס? מה אני כועס? הכניסו צלם להיכל, את יודעת מה זה? היכל הקודש, בית מקדש, השראת שכינה, שמים פסל. אמר לו, רבונו שלמה, על מה אתה כועס? שהכניסו לך צרה לביתך? אישה, שאדם נושא עוד אישה, אישה נקראת צרה. למה היא צרתה של זו? הן צרות זו לזו, אחת שונאה את השנייה. על זה אתה כועס שהכניסו לך צרה לביתך? כביכול. אני ריבונו של עולם, לא רק שנכנסה צרה לביתי, אחותי נכנסה לביתי צרה, ולא רק שהכנסתי אותה, אלא גם מסרתי לה סימנים. אז על מה אתה כועס? איזה תשובה פצצה! אמר לה, רשכו נגדך, אני לא יכול. בזכותה הגאולה. אבל די בזכותה הגאולה העתידית. ושבו בנים לגבולם. מסקנה אחרונה, רבותיי. פס סיכום. מי מה הסיכום? מאמת, אף פעם לא פסידים. שקר, תמיד מפסידים. מי שרוצה להצליח, שילך עם האמת עד הסוף. והקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, ויצכה אותנו שלא יצל דבר אמת מפינו לעולם. נזכה להיות גדולים וטובים ומוצלחים בתורה ובירת שמיים טהורה. נזכה לקיים באמת את הייעוד שלנו בעולם הזה, שלא נבוש ולא נקלם ולא נקשר לעולם ועד. אמן, כן יהי רצון.